אכן ותיק, כבר כמה שנים טובות, והרבה דברים שונים ומשונים יצא לי, בסדר שונים, יצא לי להחליט ולהגיע, להגיע. ואז הגיע המילון, וזה דבר אחר לחלוטין. קודם כל מילה אחת על ההיבט הטכני. אני יושב בבית מול המחשב ועושה את אותם תנועות באצבעות, אבל פתאום לפניך מין אפשר לקרוא לתוכנה נוסף. אוקיי, הופיע תוכנה כזאת שפשוט נוחה ידידותית מאוד למקליט הפשוט העממי, וזה ממש הנאה. יש עניין רב, אני אמליץ לכל אחד, עניין רב להקליט, כי אתה נחשף להיבטים שונים ומשונים של הלשון העברית, בעצם של הספרות העברית. כל מי שמכיר את המילון של בן יהודה, אני מניח שפחות או יותר כולם כאן, הוא מביא לכל ערך את מה שהוא יכול בצורה מאוד שיטתית, מסודרת, יפה, מה שהוא יכול מכל המקורות השונים והמשונים שהיו ברגעי הלשון השונים, ואתה פתאום מגלה עולם ומלואו, כולל דברים שכאן מקלידים ותיקים וקוראים ותיקים, לא ידעו שהם קיימים אפילו. וזה אתגר מאוד מעניין, אבל הקושי שקיים בהקלדה של המילון הוא אתגר בפני עצמו. כשאתה מגיע איזשהו טקסט, ואפילו שיר מנוכר, כלומר, מקליד ומגיע לעצמך, בסדר, ואם שגיתי באיזשהו תג קטן, לא נורא, אתה לא יכול לעשות את זה בן יהודה, אז נכון, יש אחר כך עוד שתי הגרות, אמת. שלוש. אני עושה את הראשונה, ואחר כך עוד שתיים, לא? לא. אם אתה הקלדת, אתה לא תגיע. אני עושה לעצמי הגרה. זה עוד שלוש. עוד שלוש? למה כתוב שם עוד שתיים? שלוש אגבות יש סך הכל לפני שזה רואה בו. הנה, הגיעו לי. ועם כל ההגעות האלה, אתה בכל זאת רוצה לעשות את העבודה כמו שצריך. אז כאמור, אני עושה לי הגעה ראשונה לפני שאני שולח. וכל כתב קטן, כל נקודה, כל דגש, זה מה זה, אי אפשר לטעות כאן. ואז בא הקטע הכי נחמד של העסק, לתפוס את הגאון הגדול, את בן יהודה עליו השלום, בטעות, בשגיאות, והוא עושה. כמובן לא הוא, הבחור הזה יצא, מי היה הבחור הזה יצא, הוא בעצמו בטח. ואני לא אגיד מלא שגיאות, זה לא נכון, והאיש היה ענק, ענק ענקי, אתה רואה איזה עבודה עושה שם, זה אפשר לעלות על הדעת. אבל הוא שגע, והשגיאות הן שונות ומשונות. הנפוצות הן, לפי ניסיוני הצנוע, שהוא פשוט טועה בציטוט המובאה. כלומר, מה שהוא שם בתוך סוגריים, שזה ירמיהו, כפי שהוא אמר בניאל, זה יחזקאל, או ההפך. או שהוא פשוט מפספס וכותב פרק ו' במקום פרק ה', או דברים מהסוג הזה, גם זה קיים. גם לא מעט, אולי אפילו יותר מהדברים הקודמים, זה פשוט ניגוד לא נכון. עכשיו, כשאתה לא יסתכל בתנ"ך, הוא לא יכול להימלט מזה, תופסים אותו באוזן, הוא מה פתאום, דגש כאן, אין דגש. יש גם שגיאות הרבה יותר מעניינות, נדירות מאוד. למזלי, יש לי גם את המילון בבית, אז אני יכול פתאום לראות איך שורה קפצה מהטור הזה לטור השלישי בכלל, לא יודע מה היא עושה ולמה היא חסרה, אבל גם דברים כאלה כבר היו. ויש הנאה. יש הנאה מאוד רבה להיות שותף, בכלל לא הנאה להיות שותף בפרויקט של בן יהודה, אנחנו קצת בעלי בית על הספרות העברית, זה יופי. אבל להיות שותף למפעל כזה של מילון, שככל הידוע לי אין לו עוד תחליף ומקביל, זה משהו כאילו, טוב, לא לכתוב את התנ"ך כמובן, אבל להשתתף באיזה דבר גדול מאוד, וזכינו, ותודה.